אחרי שהיה לי ביקור מאלף בחברת בימבה חשמלית, לקחו אותי פה לתחנת הרכבת, קניתי כרטיס מכאן לתל אביב והחלפה לפתח תקווה ב10.5 שקלים בלבד, בגלל שיש לי את הכרטיס הרב-קו של אזרח ותיק. אני מזכיר לכם, אזרח ותיק זה בגיל 65, למי שיש לו את הכרטיס רב-קו הזה, והוא מקבל 50% הנחה גם בכרטיס של הרכבת. חבל על הזמן. מזכיר לי את אירופה. מי צריך רכב? אבל כן צריכים בימבה כשאין לך רישיון. אז שיהיה לנו נסיעה טובה. הצילום הבא, אולי אני אעשה אותו בתוך הרכבת. אז זה 975 נוסעת אשקלון, היא גם נוסעת בתחנות הביניים לכל תחנות תל אביב. הנה, אתם רואים? ככה זה עובד. אפשר לראות פה שיש פה שתי קומות, ובשתי קומות האלה אני החלטתי לנסוע בקומה התחתונה. הנה, יש פה זוג חמוד מאוד שפגשתי, ורק דבר אחד, לא הצלחתי להפעיל את הווי-פיי בהלוך. נראה האם בחזור יהיה לנו. זה לא סוף העולם, אבל בדרך כלל גם יש שילוט אם יש ווי-פיי, ואני לא רואה את השילוט, כך שאי אפשר לבוא בטענות. אז זהו זה. לאכול אני לא צריך. אז נסיעה טובה.